מועצה מקומית חבל מודיעין זו מועצה שיש לה תחת חסותה 24 יישובים. רוב של המועצה הוא שטח ירוק ושל יער בן שמן שאנחנו נמצאים בו, אז בעצם אנחנו מדריכים בשטח השיפוט של המועצה. אנחנו היום ניתן לכם טעימה קטנה ממה שלמדנו בקורס, אבל הפעם מנקודת מבט אחרת, מנקודת מבט של רוני, ורוני לא רואה, הוא תכף יספר לכם על עצמו, ואז בעצם אתם תחוו פה חוויה קצת שונה. אני קצת אספר שאנחנו אנשים עם העיוורון לא רואים, אבל אנחנו שומעים ואנחנו מריחים ואנחנו ממששים. ואחד הדברים שאנחנו צריכים למשש, ויש לנו אפשרות למשש אותו פה בפארק, זה את כתב הברייל. כתב הברייל כולם בסדר? כן. נכון, למה? זה המטרה, אתה אמור לא לראות. למה זה רותח? מקשיבים לקולות היער וננסה לשמוע מה אנחנו שומעים. דבש התמר, זה סילן מה שאנחנו משמשים. אז ארץ חיטה ושעורה, גפן תאנה ורימון, זית שמן ודבש, שדבש זה התמר. אלו 7 המינים, ויש לנו פה באמת את חיטה ושעורה, לא זרעו, גם צמחי תבלין שם.